בזה שיש לי פחות סבלנות אליך. מה היתרון? בזה שתקבל תשובות יותר מדויקות. למה? כי אם יש לי סבלנות, אז אני בא לי לך לשחק איתו. אז אני הולך איתו מפה, משם, לפה. יש לנו זמן, צריך למתוח את הזמן. אז הוא זכה עכשיו. עכשיו הוא זכה. עכשיו הוא זכה. הוא זכה, הוא זכה, הוא זכה. ואם בכלל לא היה סבלנות, הייתי שותק, ואז הייתי מקבל תשובה מוחלטת. טוב, מה אתה שאלת? כן, אתה שאלת? האם קיום שווה מודעות? קיום בלי שאלות. תשובה. מה השאלה, מה השאלה? האם יש, האם קיום שווה מודעות, האם יש קיום בלי מודעות, האם יש מודעות בלי קיום? זאת השאלה? תשובה. בשכל שלנו, מודע שווה קיים. באין שכל, ואם אתה לא מודע, אתה לא קיים, לא קיים, לא מודע. אי אפשר לדעת אם אתה לא קיים, אם אתה לא קיים, אתה לא יכול לדעת. אם אתה לא יודע שאתה קיים, אז מה אתה מבין שאתה קיים? איך אתה יכול לדעת משהו? איך אתה יכול לדעת אם יש שולחן בלי שתהיה קיים? תשובה. שכל שלנו זה לא אפשרי. מה עם אלן? רגע, תן לי לענות לך קודם בנושא הזה. בשכל שלנו, אם אתה יודע שאתה קיים, אתה קיים, אם אתה לא יודע שאתה קיים, אתה לא קיים. האבן קיים, נגיד, ונגיד שהאבן... שינה עמוקה, שינה עמוקה, אתה קיים, כי... תן לי רגע להוסיף לך את הדבר היותר מעניין בסיפור. החלק היותר מעניין בסיפור, שבאין שכל, שבאין שכל אתה יכול לדעת משהו בלי להיות קיים, כמו שאני יודע שאני מדבר איתך בלי להיות קיים, ומצד שני, אני יכול להיות קיים גם בלי לדעת שאני מדבר איתך. עוד פעם, אתה יכול לא להיות, אתה, בקיצור אתה יכול הכל. עוד פעם, בשכל, ברציונל, קיים שווה יודע שהוא קיים. יודע, אני מרגיש את עצמי, אני קיים. אם אני מרגיש את עצמי, אני קיים. אם אני לא מרגיש את עצמי, אז במה זה מתבטא שאני קיים? אבל באין שכל, שנייה, אבל באין שכל, במעל, אתה יכול לא להיות קיים ולדעת שאתה קיים, אתה יכול לא לדעת שאתה קיים. מה שאתה רוצה, תכניס פלימה, נכנס, אתה רוצה להגיד, זה נכון, נכון, לא, הכל נכנס, זה כל התיאוריות נכונות. עכשיו, אתה צריך לשמוע את הוידאו של החמישה דברים שנבדל מדעו במדענו. יש הרצאה באתר שנקראת השכל של אלוהים, שכתוב חמישה דברים, בחיפוש תכתוב חמישה דברים שנבדל מדעו במדענו. אם הוא עכשיו אפשר מחפש, כדי להראות שאין את זה באתר. לא, אני חושב שהורדתי את זה, אני מחפש השם של זה. משי. למה, מה יש? אבל שם יש בדיוק את הדבר הזה, שאצל אלוהים הוא יכול לדעת משהו בלי שאיזה דבר הזה קיים. הוא יכול לדעת את ה... ולמרות שהוא יודע, הוא לא יודע, יש את כל הווריאציות. השכל של אלוהים... הלאה, אז מה השאלה? שנייה, מה השאלה? אז מה השאלה עכשיו? האם קיבלת את זה? עכשיו אני רוצה להסביר, חברים. ריכוז. עכשיו אני רוצה להסביר. כשאני... ואם הוא יעלה את זה לפייס, אז מה? אז תוכלי לראות, נכון? נכון, אבל למה זה לא עוזר? כי אני כבר העליתי את זה לפייס ולא ראית. מתי? אז גם לא תראי שהוא אלה. אם אתה עוקב, תראי. אבל אני העליתי את הקישור ולא ראי. אז מה זה יעזור שהוא יעלה? העליתי את הקישור. לפני כמה ימים. טוב, בוא נתקדם, חברים, הלאה, עכשיו תקשיב. עכשיו אני רוצה להסביר משהו. כשאני מדבר... ריכוז. מה השכל של הדבר? אתה תגיד, אף אחד לא ישים, ומי שירצה ללך לחפש. מי שלא מוכן ללכת לחפש, שלא יראה את הוידאו. אני עושה בשבילי. בשבילך אתה שם בקבוצה? נכון. אני רוצה להתאמץ. שומי, אני... סבבה, אתה רוצה להתאמץ, תשים בקבוצה ותמחק אחר כך. סבבה. יפה, מי שהצליח לתפוס, יתפוס, מי שלא הלך. שאר לי עד הפסבוק. מסר לעצמך. טוב. מסר לעצמך. בוא נתקדם, הלאה, הלאה. בוא נתקדם. תקשיב, כשאני מדבר עם אנשים, להעלים את עצמך, תדע שאתה קיים, זה הכל משחקים בשכל. כי בשכל שלנו, אני אומר לך, תקשיב, אם לא תדע שאתה קיים, לא תהיה לך שאלה. אבל זה קשקוש. כי גם אם לא תדע שאתה קיים, עדיין יכולה להיות לך שאלה. איך יכול להיות? אז אתה שאתה לא מבין את זה, תראה, אתה שאתה לא מבין את מה שאני אומר, עד הסוף, אז אתה אומר, וואלה, אם אני לא אקיים, לא תהיה לי שום שאלה. אז יש לך שאלה עליי, רגע, אז איך הוא שואל, איך הוא מדבר, אם הוא לא יודע שהוא קיים, אז איך הוא מדבר? גם דובר אליך. אתה שומע? אתה שאלת, אבל הנה, בסוף אתה כבר כולה, נכון? עכשיו, תראה, בשכל שלך, אתה אומר, רגע, אם הוא לא קיים, אז איך הוא מדבר? אם הוא מדבר, אז הוא קיים. אם הוא מבין, אז הוא קיים. אז אם הוא קיים, אז מה זה זמן שהוא לא קיים? מה לא קיים אבל קודם כל? אני לא קיים. מה אתה אומר? מה לא קיים? אני מדבר איתך אפילו. אז אני נתן לך את התשובה. בשכל שלך, זה דבר שהוא לא ניתן לתפיסה. אין אפשרות לתפוס כזה דבר, אין אפשרות. אין אופציה כזאת.
לתפוס שאתה לא קיים, אתה מדבר איתך. אין אפשרות. הוא משקר אותי במשהו. או שהוא קיים, או שהוא לא מדבר איתי. לא יכול להיות שהוא קיים ודבר איתי. משהו פה לא מסתדר. השכל שלי, בעולם שלי, אני לא מבין אותך, אבל יכול להיות שאתה כאילו מדבר על משהו אחר בכלל. נכון, אבל כשאני אומר תעלים את עצמך, אתה אומר, רגע, אבל הנה בסוף אתה בסוף כן בחיסרון, אתה בסוף כן כועס, כן זה, כן זה, כן זה. נכון, אבל זה בשכל שלך שהדבר מפוחו לא מסתדר. אבל אם אתה תגיע לסוף, ואת תקבל שכל אחר, שבו אתה יכול לדבר בלי להיות קיים, להיות קיים בלי לדבר, מה שאתה רוצה, מסייש לך. לא יודע מה אתה מדבר, שאני אגיע שם אני יודע. לא, אני רק מסביר שאנשים, כשאני מסביר את הרעיון של הלא קיים, הם תופסים את זה על האין המוחלט. הם לא מבינים שבסוף אין הבדל בין השניהם, ואז אתה יכול להיות גם וגם. כן, מה השאלה? איך אתה יכול להכחיש את החוויה הישירה? הנה, תשובה, תשובה. אני לא יכול להכחיש, ולכן אני מחויב שאני אסבול. בוא נסביר מה הוא אמר. הוא אומר, איך אני יכול להכחיש את זה שמשהו קיים? כשהוא אומר, איך אני יכול להכחיש שמשהו קיים, משהו קיים שווה חיסרון קיים. חיסרון נצחי קיים. אם משהו קיים, זה לא שתמיד יש חיסרון. זה אותו מקדמון. כשאתה אומר משהו קיים, פירושו משהו מוגדר, כי אם הוא לא מוגדר, הוא לא קיים. אם משהו מוגדר קיים, זה אומר שתמיד יש חיסרון. לא, אני לא מתכוון לזה. ברגע כשאתה מגדיר את זה בשכל, אז אתה יוצר הבדל בין קיים ללא קיים. אבל תעזוב את השכל, אין לך שכל עכשיו. יש איזושהי חוויה, אתה לא יודע אם זה קיים או לא קיים, יש חוויה. נכון, אתה צריך להטיל ספק בחוויה. תראה, אתה לא מבין משהו פשוט. הוא בסך הכל החליף את המילה השכל, הוא הכנס פנימתו לחוויה. חוויה אצלו זה לפני השכל. כן. חוויה זה לפני... אוקיי, עכשיו תקשיב, חוויה. ידיעה מסוימת. ידיעה בכלל. מה הכי עמוק? חוויה, ידיעה או שכל? רק תבחר מילה. ידיעה, חוויה או שכל? ידיעה. ידיעה, אוקיי. הלכנו על ידיעה. אוקיי, ידיעה. איזה ידיעה? רגשית, שכלית, חווייתית? ישירה. ישירה. זה לא חוויה. אוקיי, אבל אתה צודק. נכון, אתה צודק. אתה צודק. אתה צודק. אתה צודק. ומה אתה מבין? אתה צודק. זה תקשיב. אתה יודע בידיעה ישירה שמשהו קיים. קיים זה כשהופכים את זה למילים. טוב, מה אתה יודע בידיעה ישירה? אני לא יכול להגיד את זה. אתה יודע משהו בידיעה ישירה? כן. יפה. לא, אבל משהו זה גם משהו שהוא יש, כאילו. אוקיי. כשאתה הופך את זה, כשאתה נותן לזה הגדרה... אני מנסה למשוך אותך למקום, שאומר שאם אתה בטוח שמשהו קיים, זה אומר שאתה בעצם צריך להיות בטוח שתמיד יש חיסרון. אם אתה בטוח תמיד יש חיסרון, אז למה אתה מנסה להיפטר ממנו? זה מה שאני מנסה לפעמים. אם אתה בטוח שמשהו קיים, אם היית באמת בטוח שמשהו קיים, אז לא היית מנסה להיפטר מהחיסרון. כי להיות בטוח שמשהו קיים, זה לא להיות בטוח שיש חיסרון, ואז לא יכול להיות שתרצה להיפטר ממנו. ולמה מה שאמרתי עכשיו לא נכון? כי אתה יכול אפילו לא לדעת שמשהו קיים, אף על פי כן לרצות להיפטר מהחיסרון שלא קיים. נכון. אתה אצליר. עכשיו, איך אפשר לדעת שאני לא מבלבל את המוח? כי אני יכול לחזור על אותו דבר, וזה יצא אפילו אותו דבר. אני אסביר את זה עוד פעם, מה שאמרתי עכשיו. יש אנשים שהם מתקשרים רוחניים. הם מתקשרים, יש אנשים שהם מתקשרים רוחניים. עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, שהם מתקשרים, הם עושים לך מלמולים כאלה. ואז אתה אומר לו, זה שפת האלוהים. ואז אתה אומר לו, זה מה שהוא אומר. ואז אתה אומר לו, טוב, מה הוא אמר? אתה יכול לחזור על מה שהוא אמר? הוא לא יכול למלמל את אותו מלמול עוד פעם. אתה אומר, רגע, רגע, אבל דיברנו איתו לפני רגע, מה כבר שכחת? הוא אומר לך... פקסחת כעמי. אתה אומר לך, זה ממחל. זה שירה מתכוונת. אבל כשאני אומר משהו, אני יכול לחזור לך בדיוק על אותו דבר, על אותו רעיון. אני אסביר עוד פעם אפילו מה אמרתי, אחר תבדקו אותי בווידאו, למרות שלא בטוח שתראו שאמרתי את אותו דבר. אני אסביר עוד פעם. אם היית בטוח שיש קיום, אז היית בטוח שיש חיסרון, ואז לא היית רוצה להיפטר מהחיסרון. זה הבנת? אם היית בטוח שיש קיום, אז היית בטוח שיש חיסרון, ואז לא היית יכול לחשוב שאין חיסרון, ואז לא היית רוצה להיפטר מהחיסרון. ומה שאמרתי עכשיו, זה מאוד הגיוני, אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי באין שכל, אתה יכול לא לדעת שמשהו קיים, ואף על פי כן לרצות להיפטר מהחיסרון שלא קיים. אתה יכול לא לדעת כלום, ואף על פי כן לנסות להיפטר ממשהו שאתה אפילו לא יודע שהוא קיים. אתה יכול לא לדעת כלום, ובו זמנית לנסות להיפטר מבעיה שאתה לא יודע שהיא קיימת. אתה מנסה להיפטר מבעיה, למרות שאתה לא יודע שהיא קיימת. זה לא הגיוני כמעט. זה לא הגיוני, כי אם אתה לא יודע שהיא קיימת, איך אני מנסה להיפטר ממנה? איך יש בעיה? זה? תשובה, קושיה. שולכן, שלא יהיה לך שכל, לא תבלבל את המוח. וגם מה שאמרתי עכשיו זה לא נכון. כי יכול להיות שלא יהיה לך שכל, אבל תמשיך לבלבל את המוח. איך יכול להיות, אבל אין לי שכל. זה לא נכון. שלא יהיה לך שכל, נכון.
בהתחלה, כל מה שאתה אומר זה היה קיים זה הדבר. אתה המשימה שלך היא פשוטה. כל מה, איך אני יודע? יש, אין. איך אני יודע שיש? מה יש? מה, האם יש? איזה יש? עד ש... לא יודע, בוא נראה מה יקרה. יפה, הנה, תוהלה, עוד שאלה. יש עוד שאלה? לא. זה שזה לא ניתן להכחשה, אחרי זה תקוע, זה כאילו. זה לא ניתן להכחשה? סגור. זה לא ניתן להכחשה. אתה סגור על זה שיש משהו? מה לא ניתן להכחשה? אי אפשר להגדיר את זה במילים. אוקיי, את מה ש... אני לא יכול להגיד שזה משהו... טוב, אז מה איתו? אז מה השאלה? אז מה השאלה? שיש ידיעה ישירה. אני מסכים איתך, אז מה השאלה? אין שאלה. מה? לא, אז מה השאלה? מה אכפת לי? אתה רוצה להגיד ש... לא, אתה כאילו... אני חוזר בי מכל מה שאמרתי, אני אומר. לכבודך, אתה צודק, אתה פשוט הוכחת שאני טועה, אני חוזר בי. הנה, יש ידיעה ישירה, זה פוסל את כל מה שאמרתי קודם. ואז מה אתה רוצה? אני חוזר בי. זה מספק אותך האמת הזאת? אני מוכן לחזור בי מכל מה שאמרתי עד היום, ולהיצמד לאמת שלך, שיש ידיעה ישירה. יפה. שזה יספק אותך, תתקשר. הלאה. סיימנו, נמשיך.